הגיטן ערב שבס, שבס לפני הילילה דרשבי, שרב שמעון אמר יוכל אני ליפטרס קולו הוילום קילוי מן הדין. רב שמעון ביום הזה של ל"ג בעומר הוא גילה אז את תוירס הרשבי. הוא לא נתן לשמש לשקוע ביום הזה, הוא אמר והיום אלו ישרח רק למאיר לדיכטה. הוא לא נתן לשמש לשקוע, הוא אמר כל היום הזה זה ברשיסי קיים, זה יום שלי, ואת זה הוא צועק בכל שנה, זה היום שלי, כל יום ברשיסי קיים. מה זה כוח של רשבי? זה הרי לאין ארוך, הוא יכול לפתור את כל העולם כולו מיידי, כל העולם כולו. כוח של רבי שמעון, כתוב בזוהיר הקודש שהיה פעם מגפה בעיר לוד, וכשרב שמעון נכנס לשם אמרו לו יש כאן מגפה, אנשים צעירים הולכים מהעולם. רב שמעון נכנס והוא ראה שוכבים אנשים צעירים, רב שמעון אמר כאלו דברים בעיר כשאני נמצא כאן אני גוזר שיתבטל. מיד יצא בסקול מהשמיים ואמרה כל המלוכים משחיסים לצאת מהעיר כי רב שמעון נמצא, והקדוש ברוך הוא גוזר ורב שמעון מבטל. כולם יצאו והמגפה נעצרו. רבי חנינה היה שם, הוא הלך לספר את זה לרבי מאיר. תראה, רב שמעון אמר מילה ומיד יצא בסקול וכולם יצאו. אמר רבי מאיר לרבי חנינה, על רב שמעון אתה שואל? רב שמעון, שיפחד אלי מניוחן ומייקם, במי יכול לעמוד בשבח הזה של רבי שמעון? רבי שמעון כזה כוח, זה היה רק אצל מוישה רבני, שמוישה רבני עצר את המגפה עם קטוירס, ככה שמחתו, ביום המוי של הארן ככה שמחתו, וסיינו לא קטוירס, ועם הקטוירס עצרו את המגפה, ואצל רבי שמעון יותר שלו היו צריכים קטוירס, רק עם המילה, עם הפה שלו עצר את המגפה. עם הפה שלו עצר את המגפה. רבי שמעון אומר, הזוהיר הקודש, הוא גברי שלא היה צריך אף פעם לגזור תענית על גזירת שהתפתלו. עם המילים שלו לא הגזירס, עם הכוח הזה כולנו נכנסים ליום הקדוש הזה. כולנו נלבשים בכוח הקדוש הזה. שאפשר לפעול לאין ארוך, מה לא פעלו שם, ידוע לפני 100 שנה, בשנת תרפ"ג, היה שם תחיית המעשה. היה שם תחיית המעשה. ידוע, מה שהיה עם ילד שעשו לו חלקה, שנפטר, ועשו שם תחיית המעשה. האמא הייתה, היא הייתה כמו כולנו, רק היא צעקה שם, עם האמינה ברשב"י. אם האמינה ברשב"י, כמו שלשון הידוע של רבי סער, הוא אומר, כשם שהקדוש ברוך הוא לכל, אף רשב"י לכל, אפילו לפחיסים, אפילו לאנשים פחותים. רק דבר אחד, מי שיש לו אמינה ברשב"י, יש לו חיזוק ברשב"י. אנחנו נכנסים עם האמינה השלמה ביום הזה. ביום הזה, יוכל אני ליפטרס, כל הוא אוילום קילוי. מה זה כל הוא אוילום קילוי? מה זה כפל לשון? כל העולם כולו? מה זה כפל? בהלכס רששונה, אומרים בתפילות ראש השנה אלוקינו ואלוקי אבותינו מלוך על כל העולם כילוי בכבודך. אמר הלוי איש שלא יגיד כל העולם כילוי, כי זה כפל לשון, תגיד מלוך על כל העולם בלי כילוי. אומר התרזו שכן יגידו כל העולם כילוי, למה? כי אם אתה אומר רק כל העולם זה יכול גם להתפרש רובו ככולו. לכן צריכים להגיד כל העולם כילוי, שלא יתפרש ריבקי כילוי. כאן אמר רב שמעון גם יוכל אני ליפטרס כל העולם כילוי, שלא תחשוב רובו ככילוי, לא תחשוב רק על הדברים האלו יכול לעזור לך, רק על הרגליים, רק על הזה, רק על הכסף, על הכל, אין מה לא, תחיית המעשה משהו שם. מה שידוע מהשלוח הקודש הוא כותב, כמה ניסים יהיה הראשון, אבל זה לאו דווקא במירון, זה לא רק במירון, זה בכל העולם כילוי, בכל העולם כילוי. כדי כך אומרים בשם הרב רב נפתולי רופשיצו, הוא אמר, שבהליל שישי הזה יוצא בסקול מהשמיים, כך כתוב בזוהיר הקודש בפרשת בעלו ישחו, בפסח שני יוצא בסקול מהשמיים שהולכים לפתוח את השערים על שבע ימים, ולכן הם קוראים לזה טרין פסיכן, שערים פתוחים על שבע ימים, ואחר כך נועלים את השערים. הבסקול חוזרת, אחר כך נועלים את השערים. אז שאל רב נפתולי רופשיצו, איפה שמענו כאילו דברים, נועלים שערים בשמיים? איפה שמענו כזה? אז הוא אומר, אחי, כזה יום, שיכולים לפתור את כל העולם, כאילו את הכל אפשר כבר לסגור את השערים. אין מה לא. הכל, שילוחים וילדים ופרנסות ורפואות וישועות, הכל. רק ניכנס ליום הזה. ילדים וילדים טובים, אומר אמין קצ'רו ואמר, הגימור אומרת במקס גדזיין, שרב שמעון אמר, כל... רובה אומר, כל דה לידה אימי כרב שמעון תלת. אומר רשי,
כל שאימו יולדת, תבקש רחמים, יהי רצון שיהיה בני כרבי שמעון. שהיא תבקש שהבן שלו יהיה כמו רבי שמעון. אז אמר המינקת שרוב, מה זה? לא פחות ולא יותר, בנים כמו רבי שמעון? לא, אתה רוצה בנים כמו רבי שמעון? אתם יודעים מה זה רבי שמעון? מה? מה זה? זה לג בעומר, אתה יכול לפעול את זה גם. וזה אפשר לפעול בכל העולם. בכל העולם, כאילו נקרא, בכל העולם אפשר לפעול את זה, לא רק במירון. כמו רופא, מוצאים מרשם, אפשר להשתמש במרשם בכל העולם. כמו חברת חשמל, משם יש אור לכל העולם. רק אנחנו נדבק לאור הזה. כל העולם כאילו היא נקרא בכל העולם, כל העולם כאילו היא נקרא בכל המצבים, אפילו מהמצב הכי פחות שאני נמצא. כל העולם כאילו היא נקרא לכל הבעיות, אין בעיות מה לא. אנחנו ניכנס לזה וככה בכל שונו ושונו, הישועות שאנשים פועלים שם. מובא שהאבא של רב שמעון יוחאי, שנים רבות רבות לא היה לילדים. החליט, הוא התחיל לחשוב לגרש אותה, או לגרש אותה, או לקחת עוד אחד. והיא נודע לה מזה, לאמא של רב שמעון נודע לה, אז היא התחילה להתפלל עם דמעות, שקדוש ברוך הוא יחוס וירחם. וליל א' דרוששונה אחרי כן, ליל א' דרוששונה, יוחאי חלם בחלום, הוא ראה בחלום, הוא נמצא בפרדס גדול, יש שם הרבה עצים. והוא נשען על איזה עץ קטן יבש, שאין שם פירות. ורבי שמעון ויוחאי רואה איך שנכנס מלאך עם חבית גדולה של מים, מתחיל להשקוט. עץ אחד כן, אחד לא, שתיים כן, שלוש לא, שלוש כן, ארבע לא. הוא הבין מיד שאלו שהמלאך משקה, הם השנה ייפקדו בזרע של כיום. ואלו שלא משקה, הם לא ייפקדו. הוא רואה כשהמלאך הגיע לעץ, הוא נשען עליו, הוא רואה איך שהמלאך עזר בית החבית הגדולה, והוציא צלוחית מתוך חיקוי, והשקע את העץ הזה, ומיד זה לבלב שם תפוחים וכל מיני פירות, לולובים, עלובים, כפנים, וכל מיני פירות, והוא קם מהחלום. הוא אמר מיד לרבצן, הוא אמר לה, שהוא מבין שהשנה הולכים להיפקד, כי המלאך השקע את העץ שלו, אבל הוא לא מבין דבר אחד, למה כשהוא הגיע לעת שלו, הוא עזב את החבית הגדולה, הוא השקע מצלוחי שתוכי קוי. למה לא השקע מהחבית הגדולה? היא אמרה לו, זה שאלה גדולה, צריך לשאול את זה את הרבה, מי זה רב עקיבא? מוצאי ראש השון הם עלו לרב עקיבא לשאול מה הפירושם של דברים. אמר להם רב עקיבא, ודאי שזה הפתרון החלום שהשנה אתם נפקדים בבן זוכו. אז ששאלת למה הוא השקע מהצלויחיס ולא מהחבית הגדולה, אמר לו, תדע לך שאצלך לא היה שייך בכלל שתביא ילדים לעולם. לא היה שייך בכלל שתביא. הצלוחית זה הצלוחית של מים, זה הדמעות שלה שהיא התפללה. זה הביא את האלג הרב שמעון בר יוחאי, שאין לנו כל מסיק. כשאנחנו ביום הזה, שרב שמעון צועק ככה לנין ליפטר, אז כל אוהלום כאילו. ביום הזה כשאנחנו ניכנס, זה דמעות, זה אילילה, זה חתונה, וחתונה רוקדים. אבל אתם יודעים, מחותנים נכנסים לחתונה, אז דקה הם בוכים, דקה הם רוקדים. מחותנים גם בוכים, שהזיווג יעלה יפה. אז הם רוקדים ובוכים, הם נכנסים לקבלוספונים לפני חופה. לפני חופה הם נכנסים לקבלוספונים, רואים אנשים יושבים ואוכלים צ'ונט וקיגל, ואוכלים שם, שמחים, מדברים. ולמעלה במזרח יושב שם אחד, צעיר שיושב ובוכה ככה, מוריד דמעות, רציני. אז לציבור זה נראה שכולם שמחים כאן, למעלה יושב שם אחד כזה דפוק, הוא בוכה שם, אבל למעשה האמת שהפוך, זה היום שלו, זה החתן היה, הוא נראה לך דפוק, הוא מוריד דמעות, הוא רוצה שיהיה בניין הדעת, שיהיה דורות ישרים, הוא יודע שזה היום שלו, הוא מנצל את זה. ככה אנחנו ביום הקדוש הזה רוקדים ושמחים ומורידים דמעות, ומנצלים את היום הזה, מנצלים העיקר בכל זה בכל העולם, אבל לנצל. לנצל את היום הזה. כמו אחד, אומרים, היה איזה אני מרות שהיה לו רק שקע אחד בבית. כזה אני. הוא הכניס שם את בשקע או את הפריג'ידר או את הגז. או את תנור או את מכונת כביסה. ואני המרות הזה זכה בהגרלה, היה הגרלה בעיר, מי זוכה במתפסת של הדולרים על 24 שעות. הוא זכה בזה. למתפסת של הדולרים ה-24 שעות, אני הזה זכה בזה. מתפסת ה-24 שעות, הוא הכניס את התקע בשקע, והתחילו להתפיס שם הדולרים, הנחס, כזה נחת, דולרים, הגיע בן שלו ינקה לו, ביקש, אבא, תוציא את התקע, תכניס שם את התנור, אני רוצה לאכול לחם.
אחר כך הגיע בן, קוראים לו חצקלה, אמר לו, אבא, תוציא את התקה, תכניס את הפריג'דר, אני רוצה ארטיק. ואמר לו, ינקלה, תלך לשכן הזה לקחת לך. חצקלה, אתה תלך לשכן הזה לקחת ארטיק. עכשיו מתפיסים כאן דולרים, ומחר אני קונה את כל העיר. תעזוב עכשיו ארטיקים ולחם, עכשיו מחר אני קונה את כל העיר, דולרים. ככה יהודי צריך לדעת ביום הזה. תוציא את כל הארטיקים מהראש, את כל התלחמים מהראש, עכשיו תשקיע ביום הזה, יוכל אני ליטוס כל אוילום קילו מנדין. ים לצטוי בעדיני, אדוני בר יוחאי.